רובי גרוסמן, בגילך, במעמדך, קורה שאתה עדיין מושפע מפרסומות? אני עושה פרסומות, אני נושם פרסומות, אבל אני לא מושפע מפרסומות. תודה רבה לרובי גרוסמן, ונעבור לפרסומות. טוב, אני רואה שתפוס לך אגב, אתה עובד קשה מדי, אה? הגוף הזה עשה פעם שעות נוספות. תגידי, דליה, זו חדשה זו, לא? אני מבין שראית אותה באיזה פרסומת או משהו, לא? כן, היא עשתה כמה. סימן שאתה צעיר. מחיאות הכפיים מגיעות לרוני שלנו, שאחראי כאן התשדיר המדהים הזה. רוני, רואה שגם רובי גרוסמן הגיע. יופי. טוב, אז עכשיו שכולם פה, אפשר ללחוץ ידיים ולעלות להעביר את הקמפיין ביום ראשון בבוקר. יופי, רוני. כל הכבוד. תודה רבה לכם. יופי. היו פקקים בכביש, המזגן בג'יפ הלך. תגיד לי, ריבלין, מה זה היה? תגיד לי, גרוסמן, מה אתה כל כך מעוצבן היום? הרי הצלחנו, לא? מה? הצלחנו? מה, אנחנו גמדים? מה? למה לא דיברת איתי על זה בכלל? כי רק בלילה האחרון רוני עלתה על הקונספט על זה של צעיר וירוק. כל הלילה צילמנו, ובינינו זה יצא פצצה. ואפרופו פצצות. רוני הזאת, חתיכת פצצה חכמה. צבעי שיער לגבר? תגיד לי, אתם כולכם נפלתם על השכל? ומה זה המוזיקה הדבילית הזאת? אני רוצה שהכל יעבור דרכי קודם. התשדיר הזה ככה פשוט לא יעבוד, לא יעבוד. קוסמו, יכול להיות שאתה צודק, אתה יודע מה? אבל מזמן לא היית בישיבות הקריאייטיב שלנו. היום יש משהו ראשוני. נאמר, רק עם החבר'ה במשרד. אבל אולי תעבור, תיתן כמה רעיונות משלך, מה אתה אומר? לא. תראה איך רוני חושבת? לא, אני פשוט עסוק היום. גרוסמן, 3:00 בחדר ישיבות. אם אתה לא שם... רובי, רובי, התקשרו עכשיו מהמכללה למינהל, הם רוצים שתרצה ביום שלישי. בדקתי ביומן, ראיתי שזה בסדר. על מה ההרצאה הפעם?
קפה אליט מן הפח אל הפחית. את יודעת, אביבה, אם לא הייתי חושב על הסלוגן הזה, היינו שותים עד היום קפה שחור. זה באמת אומר, אתה יודע, הרבה יותר קל להכין נס. אביבה, את יודעת איך אומרים אצלנו? הפרסומאי הרגיל חושב שתפקידו להביא את הסוס אל השוקת. ירצה, ישתה. הפרסומאי המבריק גורם לסוס להיות צמא. עכשיו כשכולם כאן נוכל להתחיל בבריינסטורמינג, ואני ממליץ לכל אחד לחשוב כמו שאומרים אצלנו באור ירוק ולא להפריע אחד לדברי השני. היום גם רובי יצטרף אלינו לישיבה, מה שמבטיח לנו ישיבה פורה. כלל היה לקט דבולשיט, let's do business. אוקיי. הקונספט, חברות וחברים, הקונספט, קיץ בקוקה קולה, אנחנו צעירים, יפים ומאושרים. אני כבר סיפר לכם, אני כבר סיפר לכם את איך שפעם כמעט חרבנו את הקומפיין של קוקה קולה. סיפרת את זה. ספר. מי שרוצה כן לשמוע. אני רוצה לשמוע מה. זה לפני 15 שנה, כשאמרתי משלם בעצמי, הדגנרטים האלה והבודי, לא שמו לב, נתנו שלט קוקה קולה. טעם החיים ממש מעל בית הקברות בקריאת שלום. בדיוק, כן. אוקיי, נמשיך. אני מזועזע. נמשיך, המסר, אנחנו צעירים והחיים יפים. רגע, יש לי רעיון גדול. אולי נלמד את השוטים איך להכין בן בבקבוק קוקה קולה. וואי, זה מה שאני אומר, אתה יודע, את החומרים הדרושים. אחי, נותי מבעות מאוד. עשה טובה, תביא לי משהו, נשתות. אונגדאפ. מי ותומי? יש לי. קבלו, שימו לעצמי עכשיו, לא, באמת. מעלית, עולה בדרך למשרה, נפתחת, משרד מלא כוסיות, המעלית מגיעה, קץ, יוצא, טאנג, יש את הצלצול של המעלית, הצלצול. I want you, קץ, נכנס למשרד, כולו מזיע בצורה קצאית, כמו שרק קצה מזיע. לבנבן כזה. אה, וואו שיו. הם קולטות אותו. כל הכוסיות קולטות אותו, ולא שותות את הכל. מלא, כל הזה טוב לנשים, זה יש בחילות, אתה יודע. כן, קצה זה לא בקצה. זה כבר אמרם פנאי, ג'יבי פוחי, אני גאה. זה כבר אמרם פנאי, לא. זה כבר אמרם עושה אינטנדר וקיקי ופלאי. מה? בסך הכל שאלתי אותך, מה דעתך על העניין? כן, יופי, באמת. יופי, אבל אני צריך לצאת רגע לעשות איזה טלפון דחוף, אני מיד חוזר. יופי, באמת. תמשיכו, יופי, אני כבר חוזר. מה? כן. ביי ביי. Thank you.
בשירותים! אז למה אתה לא מגיש את האור? מהגוני? שיט! מאיפה אתה צריך לדעת מה זה מהגוני? מה?